אני עוד לא בכלל מבינה את זה שיש פה מישהו שהמטרה שלו זה לפגוע בי ולרצוח אותי. הם מתקדמים, אנחנו כבר שומעים את הצעקות שלהם. המיגונית זה מין מקום כזה, מאוד מאוד קטן. היינו בו בסביבות ה-25 אנשים, יכול להיות שיותר, מצומצמים כמו סרדינים. אני בשלב הזה מנסה להרגיע את הלב שלי כמה שיותר. פה הם כבר ממש קרובים, אני שומעת אותם מחוץ למיגונית שלנו. זורקים רימון ראשון. אני גיליתי בדיעבד לפני 3 ימים בערך, שאת הרימון הראשון שזרקו מישהו פשוט לקח אותו ביד וניסה לברוח על החיים שלו. הוא כנראה זרק את זה לצד, אבל הם כמובן ירו בו ולא נתנו לו לברוח, אז הם הרגו אותו. באחד מפיצוצי הרימון, אני הייתי בטוחה שזה בפיצוץ הראשון, כנראה שזה לא היה בפיצוץ הראשון. אני מרגישה פה שאני מתה, שאין אותי. ממש הרגשתי את הגוף שלי מתנתק, כאילו הרגשתי פתאום נורא שלווה ורגועה, אבל מפחדת, ולא ממה שקורה בחוץ, אלא ממה שקורה בפנים, כאילו, מהמוות שאני חווה כרגע. פתאום אני שומעת את איתמר, את חבר שלי, אומר לי, תישארי איתי. וממש זה מהדהד לי בראש, זה נשמע כאילו מישהו מדבר אליי במיקרופון ושמו על זה אפקט. ואני אומרת לו, אתה שומע אותי? והוא אומר לי, כן, אני שומע אותך, תישארי איתי. ואני כאילו באותו רגע הייתי בהלם שהוא בכלל שומע אותי, כי הייתי בטוחה שאני כבר בעולם אחר, שאני לא פה יותר. בום, אני חוזרת לעצמי, פותחת את העיניים, מרגישה שיש עליי מלא דם, לא יודעת אם הדם הזה שלי, של הבן זוג שלי, כאילו של מי הדם הזה. פשוט רואה פה כזה גוש דם, מזיזה את זה מהפנים שלי, ורואה ממש שהכל כתום ומלא אבק, יש לי מלא דברים בפה, אני פשוט יורקת. מי שאומר, תתחילו להגיד שמע ישראל. אבל אני מנסה להגיד מה שאני יודעת מהברכה הזו, ואני יוצמת את העיניים ומנסה להרגיע את עצמי. והוא מתחיל לרסס אותנו. מלא יריות, בלי סוף, לאן שלא תרצו, כאילו, לכל מקום במיגונית ירו. ואני רק כאילו יושבת ככה, סגרת את האוזניים, מרגיעה את עצמי, ומקווה שהבן זוג שלי פה לידי ושהוא חי. עם כמה שזה נשמע אנוכי, כאילו הדבר היחידי שרציתי לראות זה רק אותו. ואני שומעת שהוא סיים בעצם לעשות את מה שהוא עשה. ואני פותחת את העיניים, רואה לידי יותר נכון עליי, את הגופה של מי שנסענו איתה בתחילת הבוקר, של חברה של חבר שלי. שהיא בתחילת הבוקר כאילו עשתה לי צמות והתנהגה כאילו היא החברה הכי טובה שלי. נתנה לי את התחושה הכי בטוחה בעולם, ועכשיו היא שוכבת לי על הרגליים כשהיא לא בין החיים יותר. והכל בכל מקום דם, וצעקות של אנשים שיכולים כאילו עדיין לצעוק מכאבים. ואנחנו עדיין שומעים שיש בחוץ אנשים, אנחנו עדיין שומעים שיש בחוץ אותם, את המחבלים. אבל לא מבינים מה קורה, ואני לא מבינה כאילו איפה מי שאמור להגן עליי, איפה מי שאמור לשמור עליי.